היי נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. היום אני אעשה לכם סרטון די מיוחד כזה, שאני בעצם עומדת לנסות כל מיני טריקים ודברים מגניבים כאלה שראיתי באינסטוש ובפינטרסט ובטמבלר, טמבלר קוראים לזה? לא יודעת. וביוטיוב, וראיתי את זה בכל מקום, ואמרתי אני חייבת לנסות את זה גם, לראות אם זה עובד, אז זה מה שעומד להיות היום. אז בוא נתחיל! פעם ראשונה בחיים שלי שאני עושה טיי-דיי. אז השתמשתי בדיילון, שזה בצבע שחור לצפיית בגדים. טעות ראשונה שלי שהייתי צריכה לשים כפפות, כי הצבע נשאר על הידיים. טעות שנייה שלי זה שהייתי צריכה לערבב הכל ביחד, או לשים עוד חומר, כי במקום שחור יצא לי אפור. טעות שלישית שלי זה שהייתי צריכה לקשור עם גומי את החלקים שאני רוצה לצבוע אותם לעבודה יותר קלה. בסוף שחטתי את זה, ייבשתי, והאמת שאני ממש מאוהבת בתוצאה, כי זה לגמרי עובד. כדי לחסות את העיגולים הקיים מתחת לעיניים, אומרים שאודם אדום או אודם ורוד יכולים להסתיר את זה. אז זה בדיוק מה שעשיתי, וכן, אני יודעת שזה נשמע הזוי. תעשו לייק לסרטון אם אני נראית כאן כמו ליצן. אם זה היה ורוד דרך אגב וכחול, הייתי ממש הרלי קווין. ותקשיבו, אני חולה עליה. אז אחרי שטשטשתי הכל, מרחתי קונסילר מעל ושוב פעם טשטשתי וטשטשתי שיראה טבעי, ואפשר לומר שזה לגמרי עובד, אבל האודם האדום עבד טיפה יותר טוב. זה לא בדיוק טריק, אבל אני מאוהבת בתסרוקת שקים קרדשיאן תמיד עושה, ורציתי לראות אם זה יתאים לי, כי זה נראה סופר אלגנטי וקלאסי. אגב, ממש מעניין אותי לדעת איזו אחות ממשפחת קרדשיאן אתם הכי אוהבים, ואם אתם לא אוהבים אותן בכלל, אז גם תגידו לי, בתגובות למטה. החלקתי את השיער עם המחליק HSI Professional, שאני חייבת לציין שהוא ממש איכותי, והשתמשתי במוצרים בגודל נסיעות של המארז GoGo של עמיקה לכבוד החגים, שאני משתמשת בהם גם ביום יום. עם הוויזרד עשיתי מראה רטוב, מבריק ואדוק, וקיבעתי עם הספרי הדסטרונג. לסיום, לדעתי התסרוקת מתאימה יותר לקים ולא לי. כאילו זה עבד, אבל לא נראה לי שזה נראה טוב עליי. השיער שלי היה ממש אומני אחרי התסרוקת שעשיתי, אז חפפתי אותו עם השמפו והמסכה של עמיקה, ושמתי דריי שמפו, שהם גם היו במארז לחג, ולא, זה לא ספונסר. לקחתי עיפרון וליפפתי סביבו קבוצת שיער ועברתי עליו עם אותו המחליק שהשתמשתי מקודם והייתי באלם שזה אשכרה עבד ועשה לי טלטל. אומרים שסכין, כן כן סכין, יכול ליצור קו ישר לקונטור מושלם, ווואלה זה נכון. זה נשמע קצת מפחיד בגלל שצריך ממש להיזהר עם זה. קצת היה קשה לטשטש, אבל זה עבד לגמרי. מקווה שנהנתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. אוהבת המון. ביי!